שלי ביוטיוב, קוקינג ויד נטלי דנה, לקבוצת פייסבוק שלי, מבשלים בכיף לשבת וחגים, ולערוץ שלי cooking.brooklyn, ערוץ באינסטגרם. אז אם כבר אמרנו את כל הפלטפורמות, בואו תצטרפו, תעקבו אחריי, תעשו סאבסקרייב, ונוכל לבשל ביחד יותר ויותר כל הזמן. היום אני הולכת להכין עוף בשזיפים ומשמשים, שהוא בעצם עוף מתקתק, הוא עוף בדבש וקורקום וקינמון. בדרך כלל הייתי מכינה את זה מתוק, ככה, בלי חריף, אבל היום הוספתי לזה פלפל חריף אחד ואנחנו נראה איך זה יצא. המשמשים והשזיפים נותנים לזה, ודבש נותנים לזה השחמה, זה יוצא, זה דומה לטאג'ין של כבש בעצם. הגשה עם קוסקוס מושלם, אורז גם אפשר, פירה, ולא לשכוח שכל המרכיבים והמתכון הולכים להיות רשומים בדיסקריפשן למטה, ביוטיוב ולמעלה בפייסבוק, אז לא צריך למהר, לא צריך לקחת דף ונייר ולרשום הכל, הכל רשום. מעכשיו יש לכם סרוויס א' א', גם בעברית וגם באנגלית, אז גם מי שדובר אנגלית אין לו שום בעיה. אז יאללה, בלי לדבר הרבה, בואו נתחיל. אוקיי, אז קודם כל אנחנו ניקח, הפעם לקחנו 12 רגליים פולקס של עוף, אפשר לעשות את זה גם מטייז, מהחלק השני, מהירך של העוף, אפשר לערבב, אין בעיה. אני ביקשתי מקצב שיחתוך לי את העצם מפה. למה אני עושה את זה? זה תופס פחות מקום בסיר, אז אפשר להכניס יותר רגליים, וזה יותר קומפקטי. לא חייב, אם אין, יש מספיק מקום בסיר, אפשר להשאיר את העצם. אני חותכת אותה ככה, אוקיי? אז דבר ראשון, אנחנו נתגן את העוף בסיר שלנו. אז אנחנו ניקח סיר רחב, כמו סיר של הדג המרוקאי. נשים בו, אפשר שמן זית, אפשר שמן רגיל, אני אשים שמן זית. ופשוט ניתן לעוף טיגון מכל הכיוונים, שהוא יישרף יפה וירקח יפה. אני שטפתי את העוף וניגפתי אותו, שהוא לא יתחיל להשפריץ לי לכל הכיוונים. עכשיו ניתן לו טיגון מכל הכיוונים, ואז נוציא אותו לקערה. Okay, בואו נעבור על המצרכים שאנחנו צריכים. אנחנו נצטרך 3 בצלים גדולים, או פחות או יותר, תלוי בכמות שאתם עושים. אנחנו ניקח איזה 2-3 שני שום, ניקח מיץ מלימון, פלפל חריף אחד, או צ'ילי אחד חריף אדום, או אפשר גם בלי, זה לא, ממש לא הכרחי. זה רק אם אני רוצה שזה יהיה טיפה פיקנטי. יש לנו דבש, יש לנו מלח, פלפל, קורקום וקינמון. אוקיי? בנוסף לכך אנחנו נשתמש בשזיפים מיובשים ומשמשים מיובשים. אוקיי, העוף הסתגן, טיגון התחלתי, אנחנו נוציא אותו לצלחת. אוקיי, הוצאנו את העוף, נוסיף עוד קצת שמן, ואנחנו פרסנו את 3 הבצלים ככה פרוסות, עיגולים, חצי עיגולים, ואנחנו הולכים פשוט לטגן את זה יפה, להביא את זה למצב של זעוף כזה. אוקיי, הבצל הגיע למצב ממש סבבה, הוא כבר ממש ממש מעודה, ועכשיו אנחנו נתחיל לעשות פשוט את הטיבול ואת הרוטב של העוף. אז קודם כל אנחנו ניקח ונשים על הבצל בערך כף של קורקום. אנחנו ניקח בערך כפית של קינמון, אולי 3/4 כפית. ניקח כפית של פלפל, ואני מאמינה בערך כפית או כף של מלח. הנה אני רואה שזה צריך להיות כף.
נעזוב את זה. נוסיף עוד קצת שמן, אבל הפעם רגיל, לא שמן זית. ועכשיו אנחנו נכניס בפנים את העוף. נכניס אותו בפנים ונערבב אותו גם, שכולו יתמלא בכל התבלינים. בנוסף לכך אנחנו נוסיף בערך שתי כפות, 2-3 כפות של דבש. אני אוסיף גם את הפלפל החריף. ובואו נערבב את זה שוב. הכל פה בעצם מתקתק והפלפל נותן את החריפות, שזה הולך להיות שילוב משגע, פשוט משגע. עכשיו אנחנו נוסיף לזה מים רותחים בערך כוס. להיזהר לא להוסיף יותר מדי, כי אחר כך אי אפשר להוציא. אז אני אוספתי ככה. העוף גם ייתן לנו קצת נוזלים, אז נראה לי שזה מספיק. אם אנחנו רואים באמצע בישול שהמים נגמרו, או אין מספיק מים, אז תמיד אפשר להוסיף, אבל כמובן רותחים, כן? אנחנו ניקח 3 שני שום, אנחנו נסחט אותם בפנים. זה בעיקרון משהו שהוספתי לאחרונה למתכון הזה, ואם יש לי מישהו בעיה של שום, הוא באמת לא חייב, זה עדיין יצא טעים. אני רוצה ככה שהשום יתערבב לי, אבל תשימו לב שהוספתי אותו עכשיו, אחרי שהמים כבר בפנים, כי לא רציתי שהוא יתגן, רציתי שהוא ייתן את הניחוח שלו בתוך הרוטב, בלי שהוא יתגן, כי ברגע שהוא יתגן הוא כבר היה מאבד את כל הניחוח שלו. הנה, ישר קיבלתי ניחוח מדהים שם שום. אגב, מי שרוצה יכול גם להוסיף קצת ג'ינג'ר. אני לא מוסיפה היום ג'ינג'ר. זהו, עכשיו אנחנו ניקח חצי לימון ונשחק לבפנים. ככה. אוקיי? מעולה. זהו, והדבר האחרון. עכשיו זה כבר רתח עם העוף. אנחנו רוצים להוסיף כמה משמשים ושזיפים. פשוט נוסיף כמה מזה וכמה מזה. כל אחד שיוסיף כמה שהוא רוצה, זה ממש לא קריטי. מי שרוצה שיהיה לו יותר, שיוסיף יותר, ומי שרוצה שזה יהיה ככה רק טאץ', אז שיוסיף ככה. זה לא קריטי, אבל רק שתדעו לכם שהשזיפים נותנים גם את ההשחרה היפה הזו של של העוף. נוסיף עוד קצת, זהו. זהו, זה מוכן עכשיו. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לחסות את הסיר ולבשל את זה על אש נמוכה במשך בערך שעתיים. אם אנחנו רואים שמים הצטמצמו וזה נהיה יבש, להוסיף מים. באמצע בישול, אחרי שעה בערך, אנחנו פשוט ניקח ונהפוך את העוף בצורה כזו. הוא כבר, אתם תראו שהוא ממש יהיה חום כבר בצד השני, והוא עדיין לבן פה, נהפוך אותו שהוא ישכים משתי צדדים, ובסוף הבישול העוף בעצם יהיה כבר ממש שחום, אתם תראו בסוף. הנה, כמו שאמרתי, אנחנו נהפוך את זה באמצע. אתם רואים, העוף, בעיקרון אפשר לשים את זה גם בתנור, וזה יכול להיות גם בתנור. אני עושה את זה תמיד על האש. אנחנו נהפוך את זה אולי אפילו פעמיים. כרגע זה פה טיפה נשרף עוף אחד, אבל זה ממש לא מפריע, אני אוהבת. אבל כדאי להפוך את זה באמת פעמיים, לא פעם אחד, שלא להפוך ואז לגלות בעצם שנשרף הכל. טוב, העוף מוכן. אוקיי, בואו תראו איזה יופי זה נראה. אני רוצה להראות לכם גם איך התבשיל הוא כזה חום ואיך העוף הוא ככה שחום וטעים. ויפה,
וכמובן אתם, אני לא הכנתי עדיין אורז ולא קוסקוס, אבל אתם יכולים כמובן לדמיין שזה הולך על אורז ועל קוסקוס פצצה. אוקיי? אז יאללה, בוא נטעם. אז הנה, מזקת את העוף, תראו איזה מנה משובחת, יפה ומריח מהמם. אוקיי? תראו איזה יפה. ממש מהמם. ועכשיו אנחנו נטעם. תסתכלו איך העוף נשבר לנו כמו חמאה. פשוט כמו חמאה. אוקיי, רגע, אני אסרף ככה. אני צריכה להתכופף, כי המצלמה נופלת לי. טעם מתקתק. ביחד עם זה מטובל, וביחד עם זה נותן לכם בוסט כזה של פיקנטיות. הרוטב מדהים. את זה אני הולכת עכשיו להכין קוסקוס, ואת זה אני הולכת להגיש על קוסקוס. יותר טעים מאורז אפילו. וואי, זה הולך להיות להיט. מהפלפל האחד המסכן הזה, אתה מה זה חריף? תכלס, מי שלא רוצה חריף לא חייב, כי אני פעם ראשונה הכנתי את זה עם חריף. תמיד אני מכינה את זה רק מתוק. זה מתאים לראש שנה, אגב. מתכון כזה שהוא אוף מתוק, מתאים לראש שנה, מתאים לשבתות, לחגים. זה מנה מאוד חגיגית ומפוארת. אז יאללה, שיהיה לנו בתאבון. אני מקווה שגם אתם תכינו ותהנו. אם אהבתם, שתפו. ותצטרפו לכל הפלטפורמות שכבר אמרתי בתחילת הסרטון. אז יאללה, נתראה במתכון הבא.